קידושין, דף פ"א, אשר אומר לך בעזרת השם, שמונה שורות אחרונות, הדף הקודם, אבול אישו אחס. ראינו במשנה שלאישה אחת מותר להתייחד עם שני אנושים. אומר רבי יהודה מהרב, לא ישנו אלא בקשרים. אז אומרים שאחד מתבייש מחברו והם לא יחטאו. עוול בפרוצים? אפילו בעשור עונה מלוי, גם אם עשרה אסור להתייחד, כי חוששים שכל העשרה יחטאו איתה. עוול מייסבו יצאו עשור במיתו. היו עשרה אנשים שהוציאו אישה במיטה, כביכול הולכים לקבור אותה, בחזקת שהיא מתה, ושם הם זינו איתה. אומר רש"י ואיש או איסו. הרשש תמה, מהיכן רש"י לוקח זאת, ומה זה חסר? גם אם שפנו, יש את אותו חשש. אומר רבי יוסף תדע, ראיה לכך, דמי חדרי בעשור וגם בקשור רבי למי כספי מה דודה. יש לפעמים קשור, דהיינו קורה, שהיא מאוד כבדה, צריך עשרה אנשים כדי לשאת אותה. מתחברים עשרה אנשים וגומבים זאת ביחד, לא מתביישים אחד מהשני. כך גם פרוצים יכולים להתחבר יחד כדי לזנות. נאמה מסייע לי, האם אפשר לסייע מהמישנה בסויטל לדברי רב? היינו שם במשנה, בזגם של עירו של זה שכינא לאשתו והיא ניסטרו, הוא צריך ללות אותה לירושלים. ירושלים. אז בזגם מויסרים לוי שני תלמיני חכמים. שמו איוב עולהו לא בדר... לא בדרך. הרי ברגע שהיה קינובסטירי נאסרה עליו על הבעל, כמו שכתוב, ניטמו, ניטמו פעמיים, אחד לבעל, אחד לבויל. וגם אומר רש"י, אם הוא יבוא עליה בדרך, אז המים כבר לא יבדקו אותה. כתוב, איש או איש או אית, סבוין, נמאז, וניקו איש מאווין. ואיש או אי, טיסס אבוינו, מה זה וניקו איש מאווין? ודאי שהוא לא חטא כלול. אלא חז"ל דורשים מזמן שהוא איש מנוקם מאווין, אם הוא לא בא עליה אחר כך, המים בועט כמסישטוי. אין האיש מנוקם מאווין, אין המים בועט כמסישטוי. אז אם י אז שולחים איתו יחד עוד שני אנשים. למה כתוב? שני תלמידי חכמים. תלמידי חכמים אין, אין שדה על מלואים. למה? כי אנשים אחרים חוששים שהם פרוצים. אז ראייה לדברי רב, אומרת הגימור לא. שיין לתלמידי חכמים המטרה בככה היא דייד אלא אסרו יבי. שאם יראו שהוא רוצה לבוא עליה, יתרו בו. שאם הוא יבוא עליה, מה הם לא בודקים? ואסורה לו. לא. לכן שולחים תלמידי חכמים. אומר רב ידאמר רב, לא ישונו שאישה מתייחדת עם שני אנשים. אלו בעיר. אבל בדרך הולכים לדרך מקום שאין שם אנשים עד שיהיו שלושו. שם או יצטורך אחוד ממלשתין. ואז אם זה בעיר אז הוא יוצא למקום קרוב מקום נסתר ואז השני נכון שהוא נשאר לבד עם האישה אבל הם חוששים כל הזמן שמא השני יחזור. אבל כשזה בדרך הוא צריך להתרחק כדי למקום, למצוא מקום צנוע אז הם לא חוששים ולמצוא אחוד מי שיחד עם או הרווה לכן צריך לפחות שלוש שגם אם אחד ילך יישארו שניים עם האישה נמי מסייע לי, מה ראינו מויסטרים לוי, שני תלמידי חכומים, שהם יבואו לו לא בדרך. תרי הוא והבעל עוד לא עושה. למה לא מספיק לשלוח איתו אחד, ואז יהיו שניים? אלא ראייה, שכיוון שיוצאים לדרך, צריך שלא אישו? מות הגמור זה לא ראייה. אוסום כאיכת דנבו עלי סעדי. אם יבוא עליו בדרך, אז יעידו על כך שניים. יבוא לירושלים, ירצה להשקוט אותה, הוא יאמר לא באת עליו בדרך, אז צריך שני עדים שיעידו שהוא בא עליו בדרך, כדי שלא ימחקו עליה את המגילה. מספר את עמו רב ורב יהודה אבו כעז לברוך הלכו בדרך אבו כעוז לו היי צקמאיו ואישה הלכה לפניהם זה המקום שומם? הומה לרב לרב יהודה דל קרך תרים את הרגליים שלך בוא נרוץ מיכה מגהנים שנעבור את הגהנון דהיינו שלא נתייחד איתה שנקדמנה. אומר לי, אומר רב יהודה לרב ואומר הוא דומה אתה בעצמך אמרת ששנינו במשנה שלשניים מותר עם אישה מה אמרת שבקשי רמשה פה רק בפרוצים לא בקשי אפשר שניים עם אישה, אנחנו כשרים. אומר לי אמר לו רב, מי יהיה בקשי עירים כגוין הנוב ואת? מי אומר שאנחנו נחשבים כשרים לגבי זה? אלו כגוין מהי? כגוין רבי חנין בר פפי. וחווירוב, מי הם חווירוב רבי צודק ורב כהנא שמסופר בדף מ? כל אלו הם באו לדין ישראל והתגברו, הם נחשבים כקשרים. למעשה יש כמה חלויקס הראשונים שנוגעת להלוכה למעשה. הרמב״ם סובר שדברי רב הם להלוכה, ולכן הוא משמיט את ההיתר הזה. של שני אנושים ואישה אחת, כי מי יודע מי כשרים ברמה כזו כמו רב חנין באפרופי ברכב אבל יש חולקים, הריטבו אומר שכל מה שרב נהג כך זה רק הוא עיין וטען והוא החמיר את עצמו, החמיר על עצמו כאילו שהוא לא אדם כשר. אבל בעיקרון סתם אד, אדם נחשב ככשר, מי שידוע כפרוץ בוא לא נאמר יותר זה וכך פסק הרמולה לוחם. אומר רב מלכין על ייחוד, אדם שהתייחד עם אישה, מלכים אותו מקס מרדוס. מלכוס דה רבונן. ואין או עשרים על הייחוד, לא עשרים אישסיש על ביילו, אם היה רק איכוד בעלמק, היא לא נאסרת הבעלה, אומר אבא השי, לא יאמור על מלכין אלא בייחוד פנויו. הוא התייחד עם פנויו, אז מלכים אותם. אבל בייחוד אישסיש לא יהיה. כי אם נלקה אותם, אז מה יאמרו? למה מלכים אותם? כנראה שיש כאן עדות שהיא זינתה. ולמה לא המיתו? כי כרגע אין לנו בזן להמית, לכן נתנו מלכה סמרדוס. לכן לא מלכים, שלא ידעי מועצי לעז על בונו, כי אמרו שהיא זינתה, והבנים הם ממזרים. אומרת הגמור מר זוטרה, הוא חולק על רבה שמלכה, הוא היה מלכה על ייחוד אל שסיש, הוא הכריז? הוא היה מכריז שהיא לא זינתה, אלא רק את יחדה, ועל זה הילקו אותם. אומר לרב נחמן פרהטיה לרבה ש, למה אתה לא נוהג כמו מר זוטרה? מה נעמה לי ולהכריז? אומר ליה ענה לו רבה שאני חושש, אי כדי ש שיש מי שישמע מהמלקות, ולא, ולא ישמע באור, ולא ישמע מהחוזה, ויבוא להוציא לעז לה, על בודיו. אומר רב, מלכין על לוי תויבה השמועה. אומר רש"י, מי שיוצא קול עליו שהוא עובר עבירות, בדרך כלל אביירה סתם בחז"ל, הכוונה לארייס, מלכין אוי סוי. מלכים אותו על השמועה הזו. מקס מרדוס, שנמר כתוב, אילי הכהן, הוא מוכיח את פינכוס וחופני בניו, על בונוי, כי לוי תויבה השמועה, יצאה עליהם שמועה שהם חוטאים. אז מה כתוב כאן? אל, אל זה לשון של לאו, אז יש לאו שכשלא יטוהי ואשמועי. אז נכון שזה רק דברי קבולה, זה לא לאו ממש, לכן אין מלקות ממש, יש מלכה סמארדוס. מר זוטרה, כשהיה צריך להלקות אדם שיצא לשמועה לא טומאה, מויסיב להפסירו על כספי, הוא היה מניח את הרצועה על כתפיו, שהוא מלקה אותו, לי הוא היה מקרא את הפסוק אל בונאי, כדי להודיע שעל לאו זה הוא לוקה. אומר רבה, אישה שבאי לו בעיר, אין חוי ששין משום יחוד. אז רש"י אומר שאין הכוונה שמותר להתייחד עם אישה כשבעלה בעיר, אלא כיוון שבעלה בעיר אז היא מפחדת לחטוא, היא חוששת שבעלה יבוא כל רגע. לכן מי שמתייחד עם אישה כזו לא מלכים. דהיינו כמו שהבח מסביר שהרי מר זוטרה סובר על שם אלא מפרסמים שהמלכות היא רק, היא רק על האיחוד ולא היה כאן זנוס. אומר רבי אם בא לא בעיר לא צריך להלקות לא מלכים זה לא כל כך חמור. אבל טויספס טוענים שבגימור אל האלון עוד מעט נראה, מה אשמה שאין איסור כלל. לכן אומר טויספס ונראה לפרש אין חוי ששין כלל משום איחוד, ואפילו איסור לקה. אין איסור להתייחד עם אישה שבאה אל בעיר כמפחדת, וכך נוקטים רוב הפוסקים להלוחם. אומר רב יוסף, עוד כלל פסח פוסח לו לא שוסורבים. אם מתייחדים במקום שפתוח השוסורבים והרבים יכולים לראות אותם, אין חוי חוישים משום איחוד, כי הם חוששים לחטוא שיראו אותם. מספר את הגמור הרב ביבי איקלה לבי רב יוסף, הוא נקלע פעם לביתו של רב יוסף. והם אכלו בקומה השנייה בעלייה. בוסר דקור אכיפתם גמרו לאכול, אז רב יוסף ואשתו ירדו לקומה התחתונה, ורב ביבי נשאר לבדו בעלייה. עומר לו, אמר רב יוסף לבני, לבני ביתו שכולו דרגה, קחו את המדרגות מטוסה בימי מתחת מרב ביבי, שלא יוכל לרדת מהקומה הש... השנייה לראשונה ולהתייחד עם אשתו של רב יוסף. טמאה הגמור והומרה בביילו בעיר. אין חוישי שמשום מייחוד, רב יוסף הרי נשאר בעיר. או נהג שיינר אביבי דשו דשוש וינטה אבוי וגייסבי. היא עתה בעלת ברית שלו, אשתו של רבי יוסף. וגייסבי. עתה דעתם קרובה זו לזו. ואז אין את ההיתר של ביילו בעיר. אז בכאן הוכיח טויספס שההיתר של ביילו בעיר זה היתר לכתחילה. כרי מקשים למה הוא מנע מהם מייחוד. אז ליישב את שיטת רש"י אומר הפנו ישועה כאן לא היה איחוד ממש, הוא היה בקומה השנייה, יש כאן חשש שמא הוא ירד ויהיה כאן איחוד. אז זה טענה גימורה, אם באילו בעיר זה לא כל כך חמור, אז למה הוא חשש? עונה גימורה, ההיתר של באילו בעיר איננו במקרה שהם קרובים לדעתם זה לזה. אומר רב כהנא, שיש שני חדרים פנימי, שאי אפשר לצאת ממנו החוצה אל הדרך החיצוני, החיצוני יש לו יציאה החוצה, אז הנושים בחוץ עם גברים בבית החיצוני, ונושים בפנים בחדר הפנימי, אין חוי שישי משום איחוד. כי החיצונים אין להם סיבה להיכנס פנימה. אז אין, אין חשש שאיש אחד ייכנס ויתייחד עם אנשים. וכשאישה תצא מהחדר הפנימי, תרצה לצאת לרחוב, היא תעבור דרך החדר החיצוני, אז יש שם כמה אנשים. ואישה אחת מותר להתייחד עם שני אנשים, לכן אין חשש. אבל להפך, אנשים מבפנים, ונשים מבחוץ, חויששים משום איחוד. כי שמא יצא אחד מהנשים החוצה, זה הדרך היחידה לצאת לרחוב דרך החדר החיצוני ששם יש נשים, ואז נמצא שגבר מתייחד עם נשים. במסליטת עונה ברייסל למדנו איפכה, בדיוק להפך. אם האנשים בחדר החיצוני ואנשים בחדר הפנימי חוששים שמא אחד מהגברים ייכנס לחדר הפנימי, והחברים שלו לא ירגישו בכך, כי אין להם סיבה להיכנס לשם. אבל אנשים בפנים ואנשים בחוץ, אין חשש. כי הרי אנשים בפנים... ואין חשש שאישה יצ... תיכנס אליהם, כי גם אם היא תיכנס, יש שם הרי כמה גברים. וכשאיש יצא החוצה, אז הוא עובר דרך חדר הנשים, אבל אין כאן חשש איכות, כי הוא כל הזמן חושש שמא עוד גבר יצא מהחדר הפנימי, דרך החיצוני, והוא יראה אותם. לכן מותר. עומר אבאי, אשתדאמר אף כהנא אוכי, שהיתר הוא רק באופן כזה. ותונא מסניסא איפכה שהיתר הוא רק באופן ההפוך, אנו נביד לחומרי ונחמיר כשתי האופנים שבכל מקרה אסור. אומרת הגימוריה, אביי דייר גולפה. אומר רש"י, כשהיה מקום קבוצת אנשים ונשים, או לדרשה, או לחופה, היה אביי מסדר דייר, זה לשון שורות שורות, היה מסדר שורות של קנקנים, של חרס הרבה ביניהם, בין הגברים לנשים, שאם יבואו זה אצל זה, יקשקשו הקנים, ויישמע קול. רוב ודייר קונה, היה מסדר קנים, שאדם שעובר על הקנים, קולם נשמע, בין הגברים לנשים. עומר רובין, סק ודשאתה, הרעוע של ימות השנה. לאיחוד ולעבירם, מתי זה הזמן שמסוכן לכך? רגלי, ימות הרגל, בחול המויד, אומר רש"י, יש קבוצת אנשים, אנשים לשמוע דרשה, באים לשמוע את הדרשה של הרב, ללחוט הרגל. ואז אנשים ואנשים, מתחילים לדבר ביניהם, ואז מגיעים מגעיל בדיעווירם. תויספס מביאים, יש אומרים שלכך נהגו להתענות אחרי פסח אחרי סוכות, טייניס באב, כדי לכפר על העבירות שנכשלו בהם. מספר את הגמור, אנוך שבו יוסדא עשוי לנרדוים. היו שבויות, נערות שנשבו בין הגויים ושפדו אותם והביאו אותם לנער דוהם. אז כינו לביר אבא מוחסידה. אבא מוחסידה הוא ציווה לפדות אותם, הוא אסף את הכסף הזה. אז הביאו אותם לבית שלו אש, והוא, והוא השיב אותם, את הנערות האלו, בעלייה בקומה השנייה. אשקלו דרגה מקמיו וסילקו את המדרגות שלא יכלו לעלות על הקומה השנייה. ואז רבאמרום נמצא בקומה התחתונה, בקומה העליונה יש את הנערות, אבל אין דרך, כי המדרגות היו מאוד כבדות. אדם בודד לא יכול להזיז אותם. בעדי דקו דכחול פחוד אמנאיום, אחת מהנערות הייתה עוברת אצל פי ערובה, בפתח שיש בתקרה, שם יורדים מהקומה העליונה לקומה התחתונה. ואז היא עברה משם, נופל נאוירה ביפומה. נפל אור בבית דרך פי עלייה, אומר רש"י שהיו פניה מאירות. רבאמרום ראה הזאת, ויצר התחיל לבעור בו. שק לרב עמרום לדרגה, רב עמרום תפס את המדרגות את הסולם, דלב הוא יחלים בעשור עולה עשרה אנשים ליחלוציה, היו צריכים יותר מעשרה אנשים להזיז את המדרגות. דליה לחודי, ברוב תוקף תאוותו, אז הוא, הוא, הוא הביא את, את הסולם לבדו. סוליג ווזיל, הוא מתחיל לעלות לקומה השנייה כדי לתבוע אותה לדבר אוויר. כי מוטל פרל דרגה, כשהוא הגיע לאמצע המדרגות לחצי, אי אפשר. אז הוא הרחיב, הוא פיסק את הרגליים לעמוד במקומו בחוזקה, להתגבר על יצרו. ומה הוא עשה כדי שהוא יכול להתגבר? רומקולה. הוא הרים את קולו וצעק, נור בי אמרום. יש אש בוערת בביתו של רב אמרום. הוא רצה שהשכנים יבואו לכבות את האש, ואז כולם יראו אותו, אז היא יתבטא ליצרו, היא לא יוכל לחטוא בפני כולם. עוסו רב בנון, התלמידים החכומים הגיעו, הם היו סבורים שיש שם דליקה, באים לעזור לו לכבות את הדליקה. ואז הוא סיפר להם למה הוא קרא להם? עומרו לייק ביישת אותנו שככה החכמים יש להם כאלה ניסיונות. או אמר לו מוטב תכספו בעמרום בעל מועדין עדיף שתתביישו כאן בביתו של רב רבאמרום בעולם הזה ולתכספו מיניה ללמוד עושה. אם הייתי חוטא חס ושולם הייתם מתביישים ממני בואי למבוא אכן עדיף כך. אז ברבאמרום השביע את היצרור דה אימפקט מיני שיצא ממנו. נופק מיני כעמוד דה נורי היצרור יצא מרב אמרום היה נראה כמו עמוד אש. הוא לי אמר רב אמון ליעיצו, חזי, תראה, דעת נורא, אתה אש וענו ביסר, אני בשר, וענו עדיף נמינוך, ואני התגברתי עליך. מספר את הגמור רבי מאיר, אבימיס לא יצץ באיברה וירי. היה מתלוצץ על אלה שעוברים רבי עירי זנוס, אמר, אם היו רוצים, היו יכולים להתגבר על יצרור, הם לא רוצים להתגבר. אז מה הסוט נעשה? יום אחד אידמל יסוטנו שהוא יצרור מראשי, אז הוא התחפש כאיצה כמו אישה באר גיסא דנארי, בצד השני של הנער. רמייר עומד בצד אחד, הסוטן בדמות אישה נאה עומד בצד השני. ורמייר ראה אותו, לא יאה ומדרה, לא הייתה ספינה להעביר את רמייר את הנהר, נוקת מצר וכובע, היה חבל מתוח משפת הנהר על שפתו, ויש מתחתיו דף קצר קורה מאוד צרה, שהולכים על הקרש הזה, מחזיקים בחמם למעלה, וכך אומרים את הנהר. צריך רק אנשים שמאוד דחוף להם עוברים כך. אבל היצרורי בערבו אז הוא התחיל לעבור. כי מוטה פלגי כשהוא הגיע לחצי הגשר הזה, שבקה, היצרורי עזב את רמיון. עומר, אמר היצרורי לרמיון, אילהבדקו מחרזה ברקיע, אילולי שמכריזים ברקיע, אילולי שמכריזים ברקיע, אילולי שזרו ברבי אמיר ותירוסוי, שאביסא לדומך תרתמוה. הייתי מכשיל אותך, והייתי מעמיד את דמך, דהיינו את החיים שלך, תרתמו כמו שתי אמהות. הייתי מזלזל בך באופן כזה שכולם היו רואים באיזה חטא נכשלת. אבל בזה הוא כבר הבין שאי אפשר לזלזל באויב רב רבייר. מעשה דומה רבי עקיבא ומסלואיציס באויב רב רבייר. יואים אחד אידמלא סוטן יצא אסוטנית חפש כאישה בריש דיקלה בראש הדקל. רבי עקיבא נכנס ביצרורן נקטה לדיקלה. הוא תפס את הדקל וכוסו לגבו הוא מתחיל לעלות לטפס על הדקל להגיע אליה. כי מוטל לפלגה דיקלה שהגיע לחצי הדקל שב כעזב אותו הייצה. עומא אמר הייצה לרבי עקיבא. אי לב דמחרזה דרכי איזרו ברבי ע מספר את הגמורי פליימוי שם חוכם, אבי רוגי לימים קולים היה רגיל לומר כל יום גירא בן דה סוטן, שהחץ יגיע בעיני, בעין השטן, שנתפטר מהסוטן. הסוטן הוא לא היה לו נוח בזה שהוא אומר כך, אז הוא רצה להכשיל אותו. יואים אחד מה יואים מדי כיפור האבי, היה ערב יום כיפור. מלאי כהניה, הסוטן התחפש לעני עושה קורה בובה. הוא קרא בדלתו של פליימוי שהוא רוצה לחם. הפיקו לריפטה, הוציאו לו לחם. אומר לי, אז הוא אומר לפלאימו יוימק מקהידנה ביום כזה כמו ערב יום כיפור. כולל מגבוה כולם יושבים בפנים ואוכלים מסעודה. ואנו יברוה ואני אשב בחוץ ואוכל. האלה הכניס אותו. הוקריבו לריפטה ונתנו לו לחם. אומר עומר לי, ליוימק אהידנה כולל מעטקה. כולם יושבים על השולחן ואוכלים. אנו לכודו הטעם הושיב אותי שם בפינה ונותן לי לאכול. עשיו או אוייסו עטקה. הביאו אותו והושיבו אותו על השולחן ביחד עם כולם. אבי יוסיב מולה נפשי שכנה וקיבא עליהם. הוא ישב ומילא את עצמו בשכין ובכל מיני פצעים שמוציאים מוגלה. אבי כאובי במילדה מויס והבעשה עם זה דברים מעושים, הוא המיס את עצמו על כולם. עומר לה אמר לו פליימוי טיב שפיום, שב כהוגן, אל תמיס אותנו. הוא אמר לי אבו לי כוסה מזגו לי כוס יאוו לי קוסה. היכמה, הוא השתעל, שודה בקיחוי. והוא השליך בתוכו את הליכה שיוצאת מהרע בתוך הכוס. נוחה רובי, גערו בו. שוקה ומיס, שוקה זה כמו אילקיח הוא לקח. הוא, עשה, הוא החזיק את עצמו כאילו שהוא מת. שום שומו דבו קאברה ואז הסוט נעשה כביכול יש כל מבחוץ שאומרים פליימוי קוט על פלי פליימוי הרג אדם, פליימוי קוט על גאברה. אז פליימוי חשב, חשב ששוטרים של המלך שבאים לעצור אותו, אז זה שהוא הרג כאן אדם אצלו בבית. או רק אז הוא ברח בתושן נפשי, הוא התחבא בביסקיסי מחוץ לעיר. רוזיל בשרי הלך אחריו הסוט נוף על קמי, הוא שוב נפל לפניו כאילו שהוא מת. כי דחזה כשהסותן ראה דעה ומצטער שפליימו מצטער כל כך גולל נפשי, אז הוא גילה את עצמו לפני פליימו שהוא סותן. אומר לי, אומר לה סות מייטי מעם רסוכי, למה אתה רגיל לקלל אותי? אז אומר ואלוהיך אימי, איך אני אומר לדחותך מעולי שלא תחתיאני? אומר לי, לימי מה, תאמר רחמונה ניגער בי בסותן. שהקדוש ברוך הוא יגער בבסותן, אבל אל תקלל אותי שהחץ יבוא בעיניי. עוד מעשה רבי חייא בראשה ורוגל קולידו לנוף על הפה, בכל פעם שהוא נפל על פניו בתחנון, אבוהומה היה רגיל לומר או רחמון יצילנו מיי צרורו. יואים אחד שם עטינו דה אשתו שמע אותו שהוא מתפלל כך. אמרו מירדו כמו שונה דפוריש למינוי, כבר כמה שנים שהוא פרש ממני, הוא זקן, ואיתה עם מקום ארוכי. מהו ירא עדיין מיי צרורי? זאת אומרת שהוא לא פרש ממני מחמת זקנה, אז רצה לנסות אותו. יואים אחד הבקוגוריס בגינסי. הוא ישב בגינה, והוא ישב ולמד. קישתו נפשו, באה אשתו, והיא קישטה את עצמה בתכשיטים, קישוטי פסמים, ואפרסמון, וכנראה שהתחפשה באופן שלא הכיר אותה. חולפו ותניה קמי, היא עברה לפניו, פעם, פעמיים. אומר לו, מה נת, מי את? אומרו, אנו חרוטה, קוראים לי חרוטה, הייתה שם זונה ניכרת בעיר, ידועה בעיר. דאדרמי יוימה, היום חזרתי הלום, מדרך. טובו, הוא טבע את הדבר הבא. אומר לי, אייסא נעלי תביא לי לאח רומנה הרימון הזה דוריש שצויסא. שבענף קטן אומר רש"י שבגובה הדקל. דקל לכאורה רש"י לא גרס רומנה, כי רומנה זה רימון. שובר הוא קפץ עוז על אסינא לא, לו, הוא מביא לה את הרימון. אז למעשה הגימור לא מסיימת, האם רבחי עבר את האוויר או לא עבר. אז יש טוענים שבהמשך הגימור עם אשמה, כמו שמיד נראה, שעבר את האוויר. יש אומרים שכל הצער שהוא הצטער זה רק על ההסכמה, בסוף הוא לא עבר איתה. המייסזולה היה עוור הזה, אשתו, כל כמו שנראה, החשש, שלפי שיטתו, חשב שהיא זוינו. כי עושה לבייסק כשהוא הגיע הביתה, אבי כה שגרדה ויסו תנורי. אשתו העסיקה את התנור כדי לבשל, לאפות סוליק וכה יוסי בגבי. הוא נכנס אל התנור כדי להישרף, להמית את עצמו. עומר עולה שואלת אותו אשתו, מאי היי, מה קרה? הוא אמר לו, אוכי ואוכי אבי מייסן, נכשלתי. עומר עולה, אנו אבוי, זה היה אני, לא הייתה שום זוינו. לא יעש גר בעולי מילה, עד יעב אלי סימוני, יתנה לו סימונים שהייתה היא. הוא אומר לו, אנו מי אלי איסור יחב, אני התכוונת לדבר איסור. כל יום אוף שלו ייסוד צדיק או מיסעני, עד שמייז בו ייסוד מיסה שהוא רצה, דהיינו שהוא מת בשרפה. מה העבירה בזה לתניה? כתוב בפסוק, אישו הפירום, בעלה הפר את נדריה, הבעל יכול להפר נדרים של אשתו, והשם איסלח לו. נשאלת השאלה במי הקוסו בדבר. אם האם אישה בעלה הפר לה את הנדרים, אז איזה אביירי היא עברה שצריכה כפורוס סליחה? מדובר באישו שנודרו בנוזר, היא קיבלה על עצמה נזירות. אסור לה לשתות יין, אסור לטמא למייסים, אסור לה, להסתפר. ושומה באי לו והיפה לו, ביום שומוי אמר מופלוך, וזה מופר. אז היא כבר לא נזירו באמת, אבל והיא לא יודו שאיפה לא לו באי לו. ואישו שוישו יין, ומטמאו למייסים. אפילו שהיא שתתה יין, היא נטמאה למייסים בהתר. כיוון שהתכוונה לאיסור, היא צריכה סליחה והשם יסלח לו. לא. אומרת הגמור רבי עקיבא, כווה מות אלי פסוקה, כשהגיעה לפסוק ובוכה, בוכה. עומר, ומה מי שנסכם לאכול בשר חזיר, ואולה ביהודה בשר טולה, בשר קשהו. עומרו תראו צריכה כפרו וסליחה, כמו כאן, היא באמת לא נזירו. והיא רצתה, היא רצת, חשבה שהיא נזירו, צריכה מי לאכול בשר חזיר, ואולה ביהודה בשר חזיר, הלחס, כמו וכמו. כי היועץ בתורים, כתוב בפסוק, כשאדם עובר סופק אבירת, צריך להביא אושם תולוי, ולא יודע ואושם ונוסו אבוינוי. כשאוה רבי עקיבא מגיע לפוסק זה, ובויכה. ומה מי שנסכם לאכול שומן? הוא רצה לאכול שומן שכשר לאכול ואול ביודי חילב. ולא רק זה, רק כאן מדובר בסופק חילב, זה אושם תולוי. עומר אוטוירו ולא יודע ואושם ונוסו אבוינוי. מי שנסכם לאכול חילב ואול ביודי חלב, הלך אז כמה וכמה. היסטר ביהודו אמה. כתוב ולא על דובו זה, שאפילו שלא התכוון לחטא, אז בנוסע אבוינוי, עידבו כל הדויבים. כל אלה שיש להם לב להצטער, הצטערו על כך, שאדם שלא מתכוון, ובכל זאת יש כאן סיוס עוברים. אם רוצה שנזכה להנצל מיצרו רב לעבוד את השם, עד כאן דף פי אלף.